נירו לוי וקרין כהן הגיעו לאולם מוקדם יחסית כדי לוודא שהכל מוכן לחתונה. אחרי כמה תמונות משפחתיות וסידורים אחרונים, התחיל מצעד האורחים המפורסמים. אדיר מילר, שהמציא דמותו של חפר הרווק המושבע מרמזור, הגיע ללוות אותו לחופה. גם שירלי בוגנים, גיל קופץ' ומיכל עמדורסקי, שהגיע עם בחור חדש. די, לא חבר. חבר של חבר. ייי. עמדורסקי הביאה גם את ביתה מילה, שמכירה את נירו לוי בדמות קצת אחרת. בוקוסה מארץ זוץ, הוא משחק את האריה. אני מכירה את הילדים שלו ובגלל זה מילה כאן, כי היא חברה של עמליה, והוא אומר, הרבה מזל טוב, ושהפעם השנייה תהיה פוראבר. זו הפעם השנייה שנירו לוי מתחתן, בפעם הקודמת זה נראה כך. אז הגיעו האורחים לחגוג את נישואיו של מיקו מהפוך, גם הוא רווק מושבע ממש כמו חפר מרמזור. סמי הורי היה בשתי החתונות, וגם שלום אסיאג, שהפעם הציב תנאים לחתן. אני מאחל שזאת תהיה הפעם האחרונה, כי מספיק, אין לי יותר צ'קים לתת, זה פעם אחרונה, ואמרתי לו שאני לא בא יותר. מאז החתונה הראשונה עברו כמעט 10 שנים, קרין הייתה אז רק נערה צעירה, ומאז הספיקה להתבגר, להשתתף בריאליטי הדוגמניות, ולתפוס בגיל 22 חתן שמבוגר ממנה ב-20 שנה, פלוס שני ילדים מנישואים קודמים. איך אומר ניר, יש לי שני ילדים, יש לי עוד ילדה. שהצעירה ממך ב-20 שנה? חס וחלילה. למה לא? אנחנו סקסים יפים. זה הגיל. אחרי החופה הסכימו בני הזוג לומר כמה מילים לתקשורת. איך ההתרגשות? ההתרגשות רבה. בשיאה. כל הכבוד שהכנסת את נירו לחופה פעם שנייה. מאמי, תענה על זה. אין מה לענות. הכבוד הוא שלי שהסכימה להיות אשתי. ומה היה אומר על זה חפר? אם הראה אותו חפר היה מרביץ לו, אבל זה סיפור אחר. עד כמה את, מיכלי? 30. ברחם. לא לוחצת? הוא לא כזה קזנובה, עם בחורות. הוא לא קזנובה, והוא לא כזה ש... מה זה רעה שיהיה קזנובה? הוא בסך הכל... אני אמרתי לו, מה שאתה זרוק, תזרוק לאבא. עד היום אני מחכה, עוד לא זרק לי עצם אחד.